עכשיו אתה הולך להסתבט עליי, אתה הולך לכסח אותי? אז זה יכול להיות דומה לפוליטיקה. השבוע פגשתי את גדי אייזנקוט במגרש הסקווש בהרצליה. לחוות בחדר סגור וממוזג הוא בהחלט יודע. בכל זאת 35 שנים הוא משחק. אני עצמי טירונית בתחום. זה כמו פוליטיקה, זה מכין. נלחמים נגד קירות, ויש הרבה פה תחבולות, טריקים, טריקים, שטיקים, אבל פה יש חוקים. בלי מדים ובלי חליפה הוא שומר על דריכות, בורר את המילים. כרמטכ"ל אתה יחסית מוגן. התפקיד, ההילה, מדינת ישראל, רמטכ"לים, למעט כאלה שבאמת עשו דברים נוראים, אז לא נוגעים בהם כמעט. יש די קונסנזוס. כן, יש איזה חוזה בלתי כתוב, שחיילים ומפקדים, מי חייל פשוט עד הרמטכ"ל, משרתים את המדינה, מגנים עליה. ולכן האזרחים אוהבים את הצבא, אוהבים את החיילים, ואוהבים גם את הרמטכ"ל. את השיעור הפוליטי הראשון קיבל עוד לפני שבחר גנץ או לפיד. ברגע שלא החליט, תויה כהססן. לא הבנתי את לוח הזמנים הפוליטי, כי אחרי יומיים שלושה אמרו לי, תגיד, מה התשובה שלך? מה? אמרתי להם, אמרתי כמה שבועות. התקשורתי פוליטי. גם וגם, כי זה חלק מהתעלולים, הוא הססן, הוא לא יודע להחליט אחרי שבוע. אז כדי לאפס את השעונים, אמרתי, אני אחליט עד ה-15 לאוגוסט. אבל מה עושים כוחותינו? מתחילים לדבר עם כל מיני עיתונאים. הבן אדם לא יודע לקבל החלטות, הוא הססן. שלום גדי אייזנקוט. שלום, שלום. מה שלומך? בסדר גמור. אנשים שיושבים בבית ומעבר לדרגות לא מכירים אותך בעצם. מה תפיסת העולם שלך? תפיסת העולם שלי היא תפיסה שאומרת שהחוסן החברתי של מדינת ישראל הוא המרכיב החשוב ביותר ביכולת שלנו לקיים את מה שאנחנו רוצים במדינה הזאת. שתהיה פה מדינה בטוחה, שתהיה פה מדינה יהודית, דמוקרטית, קדמת. וליצור פה מציאות נוחה יותר, טובה יותר. לילדים שלנו. זה נשמע כמו סט של כוונות טובות, יותר מאשר תפיסות עולם. זה גם כוונות טובות, אני בא מתוך כוונה טובה, זו הסיבה שהחלטתי להצטרף לחיים הפוליטיים ולהשפיע על המדינה. מי מתאים להיות ראש ממשלה, גנץ או לפיד, לדעתך? גנץ. אני מכיר את גנץ 40 שנים, ראיתי אותו במגוון רחב של תפקידים, שימשתי כסגנו, ואני סומך עליו שהוא האיש הראוי ביותר להרכיב ממשלה. לפיד לא מתאים להיות ראש ממשלה לדעתך? לפיד, הוא עכשיו ראש ממשלה, הוא איש ראוי מאוד בעיניי, היו לי איתו שיחות טובות מאוד, אני לא רוצה לפגוע בו כדי לרומם את בני גנץ, אני רואה בו שותף מרכזי לכל ממשלה. עתידית. רבו עליך המון, באמת, עד זוב דם, גם גנץ וגם לפיד. ובסוף, אם אנחנו מסתכלים על הסקרים, לא הבאת איזה בינגו גדול לפי שעה. כשאני קיבלתי את ההחלטה במוצאי שבת, אני ראיתי את הסקרים של יום שישי. והיה לי ברור שאני מקבל את ההחלטה הפחות אטרקטיבית. יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד, ראש הממשלה, הציע הצעה נדיבה מאוד, יש יחסים טובים מאוד. מה הוא הציע לך להיות מספר 2 שלו? הוא הציע לי להיות מספר 2, ואני רוצה לשמור את מה שהיה בחדר, ולמרות זאת החלטתי לקחת את ההצעה הפחות אטרקטיבית. אייזנקוט מפתיע בישירות שלו, הוא לא אוהב את ממשלת ששת המנדטים של בנט. היה פה עכשיו ראש ממשלה עם 6 מנדטים, וכולם יודעים שהניסיון האישי שלו כשל. לדרוש רשות ממשלה עם 6-7 מנדטים נראה לי לא קביל, ולקחת יתרון על חולשת הדמוקרטיה הישראלית, אני מאוד מאוד לא אהבתי את זה בזמן אמת. עכשיו, האם אתה חושב שנניח גנץ יביא 12 מנדטים, 13 מנדטים, זה ישקף את רצון הציבור ויאפשר לו להיות ראש ממשלה? אתה לא חושב שזה לדרוש חזרה על טעות? ראש ממשלה צריך לבוא עם לגיטימציה ציבורית רחבה. עכשיו, השאלה, מה זה רחבה? 8, 9, 10, זה בטוח לא רחב. המספר צריך להיות דו-ספרתי גבוה, שיבטא לגיטימציה ציבורית מספקת. בעצם גם גנץ מגיע לאירוע הזה בלי מפלגה. הוא עוד פעם יהיה בראש מפלגה שאין לו גייסות בתוך המפלגה משלו. בעקבות המציאות הפוליטית של 4 שנים, חל עיוות בדמוקרטיה הישראלית. הרעיון של ראש ממשלה חלופי הוא רעיון בעיניי שהוא לא רצוי. אני חשבתי שהדבר הנכון, והצגתי את זה כתנאי, של הצטרפות של אנשים חדשים, יחד עם אנשים מנוסים. חשבתי שזה תוספת
לפוליטיקה הישראלית. היא לא צריכה להסתדר בסדר תנועה של מי היה איתנו. היא צריכה לרענן את עצמה ולהביא פרצופים חדשים. ואני רואה רשימה מאוד איכותית ומגוונת, למרות שאנשים שתרמו פרלמנטרית נדחקים לאחור. אין לך בעיה עם זה. אין לי בעיה עם זה. המשותפת היא שותף לגיטימי בעיניך, הרשימה המשותפת? אני לא רואה במשותפת שותף לממשלה, מאחר והם דורשים שני דברים שאני לא יכול לקבל אותם. אחד, שמדינת ישראל היא מדינת כל אזרחיה, וזה דבר שהוא בלתי קביל. והדבר השני זה הסוגיה הביטחונית, ההבנה שלי שבאירוע ראשון אחרי שבועיים הכל מתפרק, לכן לא כדאי לעשות את הניסוי הזה, גם מהטעם התפיסתי אידיאולוגי של איזה מדינה אנחנו רוצים. ורעם? אני עקבתי אחרי מנסור עבאס בשנה האחרונה, להבנתי הוא מכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית, זה מביא אותו כשותף אפשרי לממשלות בעתיד. אחר צהריים טובים, ערב טוב. סך הכל אני לא מורגע לשיחות פוליטיות. בחוג בית צנוע במטולה הוא התבטא נגד החוק שמוביל בן גביר, דברים שאמר לנו גם בריאיון באותו הבוקר. חבר הכנסת בן גביר הוא שותף מבחינתך? חבר הכנסת בן גביר, אני לא מכיר אותו, לא פגשתי אותו אף פעם, בעיניי הוא לא שותף, לא בגלל האידיאולוגיה הכהניסטית או של מורשת גולדשטיין, אלא בעיקר ההתנהלות העכשווית שלו. בן גביר מוביל יחד עם המפלגה שלו וחלקים נוספים, רצון לבטל את חוק ההינתקות. מבחינתי זה מעיד על חוסר מציאותיות, ואולי זו גישה משיחית. לדרוש את ביטול ההתנתקות, חוק ההתנתקות, ולרצות להחזיר את ההתיישבות היהודית לרצועת עזה, נראית בעיניי חוסר חיבור למתרחש במרחב. פסק דין מביש בדמוקרטיה, כשמענים אנשים, בית משפט צריך להוציא זיכוי, ואני לא מבין איך בית משפט העליון הגיע לתוצאה כזאת. כשאדם כזה שרוצה להיות מנהיג ציבור קורא לפני שבוע לשחרר את רוצחי משפחת דוואבשה, לבקש לשחרר אותו, זה מעיד על סולם ערכים של בן אדם. تعلمنا من الشهيدين الشهيد الرئيس ياسر عرفات والشهيد الشيخ احمد ياسين. בן גביר לא לבד בתמיכה בפעילי טרור. אלה דברים שאמר יושב ראש רע"מ עבאס לפני כמה שנים ברמאללה על ארכי מחבל. אתה יודע שעבאס כינה את אחמד יאסין שהיד? אני לא מכיר את זה. הגישה הביטחונית שלי היא גישה ניצית, שרואה את חמאס בעיניים מפוכחות כאויב מר, שהאידיאולוגיה שלו להשמדת ישראל ולבנות בירה בירושלים היא חדה וברורה, לכן זה אויב שצריך להביס אותו. תראה מה שאלתי אותך על עבאס ותראה על מה ענית לי. אני מדבר איתך על חמאס. שאלתי אותך על עבאס, ענית לי על חמאס. ואיך אפשר בלי השאלה הקיומית נתניהו, כן או לא? את נתניהו איפה אתה רואה בתוך הדבר הזה? אני פעלתי כרמטכ"ל 4 שנים תחת ממשלת נתניהו, קידמתי תחת הנהגתו שורה שלמה של צעדים שקידמו מאוד את הביטחון הלאומי של ישראל, ועל זה יש לי הערכה גדולה. אליו? אליו, על האופן שבו ראיתי את התפקוד שלו אז. הוא פסול בעיניך? איש ציבור, בוודאי ראש ממשלה, שיש נגדו כתבי אישום ויש לו מכתב עזרה מוועדת חקירה ממלכתית, לא יכול לכהן בתפקיד ציבורי, בוודאי לא ראש ממשלה, תפקיד שתובע זמן 24/7. כך נהוג גם אם החוק מאפשר ובג"ץ אישר את זה. ואיך אתה מתייחס לקהל שכן רוצה בו? אני מאוד מכבד את הבחירה שלהם, זה אנשים רציניים מאוד, שאני מעריך את הבחירה שלהם. אני חושב שזו בחירה מוטעת. מערכת המשפט זקוקה לתיקונים לדעתך? מערכת המשפט נדרשת לביקורת עצמית עמוקה ולשינויים, מהטעם הפשוט שאמון הציבור הישראלי במערכת המשפט היא נמוכה ביותר. מאחר וכך, מערכת המשפט צריכה להשתנות. אמון הציבור במערכת המשפט, כמו שחשבתי על אמון הציבור בצה"ל, הוא תנאי ליכולת לתפקד בצורה נכונה. כל גוף גדול ראוי לביקורת, נדרש לביקורת. אבל אמרו שמאוד התקשית להתמודד עם הביקורת של יצחק בריק. הוא מתח עליך ביקורת נוקבת על צה"ל בזמנך, על המוכנות של העורף, על המוכנות של צה"ל למלחמה חלילה, ואתה ממש נכנסת איתו לעימות חזיתי.
לא נכנסתי איתו לאימות חזיתי, האלוף בריק הוא איש שאני מעריך אותו, יחד עם זה, הוא לא בקי בעובדות, הוא לא בקי בתמונה הכוללת. הוא מתח ביקורת שהיא נכונה חלקית על הימחים ועל היבשה. בסופו של יום רמטכ"ל נדרש למצוא איזונים בתקציב ובסדרי העדיפויות. האיום האיראני הוא בראש האיומים להערכת? האיום האיראני כאיום חיצוני הוא האיום החמור ביותר על מדינת ישראל, מתוך הבנה שהאיראנים רוצים להגיע ליכולת גרעינית ולהשיג הגמוניה אזורית, וזה מאיים מאוד על מדינת ישראל. אם תהיה לך אפשרות לבחור תפקיד של שר בממשלה הבאה שתקום, מה תהיה העדיפות שלך? חברים שאלו אותי, מה סיכמת עם בני גנץ לגבי תפקיד? לא סיכמתי איתו כלום ולא ביקשתי כלום. אני מתרכז בחודשיים הקרובים בזה שיהיה הישג המשמעותי ביותר, אותו דו ספרתי גבוה, אחרי זה יבואו הדברים, כי ככה פעלתי כל החיים. בכל זאת, מה תהיה העדפה שלך? מה תרצה? איפה תרצה להשפיע? כאילו, שר ביטחון זה ברור שזה הפורטה שלך, נניח, אבל זה גם יהיה קצת קלישאתי לצורך העניין. אני ארצה להיות שותף בקבינט ששם מתקבלות ההחלטות כקולקטיב. לגבי תפקיד, נדבר ביום אחרי הניצחון בבחירות, לא לפני. הוא ההפסד. אם יהיה חלילה הפסד. אבל אני רץ למרחקים ארוכים. אז אתה לא תעזוב את הפוליטיקה. אני לא אעזוב. תהיה חק מהשורה. אני היום... תרוץ להצבעות בכנסת. היום אני כבר קצת פחות רץ, משחק סקווש, אבל הולך למרחקים ארוכים ונשרת את המדינה מהאופוזיציה, אבל נעשה כל מאמץ כדי לנצח. כשליוויתי אותו החוצה אחרי כל הדברים החשובים, בחרתי להציף מולו עוד סוגיה אחת כאובה של יחסי מרות, של בוסים בצבא ובפוליטיקה. אייזנקוט היה נחרץ. מה אתה אומר על כל היחסי מרות בצבא, באזרחות, על כל הדברים האלה? אני הנהגתי כללים מאוד מאוד נוקשים, ואנשים ידעו שעל חריגה, הטרדה, יחסי מרות משלמים מחיר כבד, ושיהיו הקצינים הנועזים ביותר, הטובים ביותר, אפס סלחנות. ובאזרחות? גם באזרחות. כללים מאוד מאוד נוקשים ואפס סובלנות. יש משהו שאתה גאה בו במיוחד? כן. המשפחה שלך.